אנשים טובים באמצע המלחמה, עמותת ידי אור שמתנדבי הפועלים למען הלוחמים, המפונים וניצולי מסיבת הנובה. נמצאים איתנו הדס מזורה, מייסדת העמותה, ושושנה לוי בן לולו, שהיא רפלקסולוגית שמתנדבת שם מאז 7/10. בוקר טוב. בוקר טוב. ברוכות הבאות. שבוע טוב. שבוע מבורך. ספרו קצת על העמותה. אז עמותת ידי אור זאת עמותה שקמה לפני 6 שנים, והמטרה שלה בשגרה היא להנגיש טיפולי גוף נפש, שזה אומר רפלקסולוגיה, עיסוי, שיאצו, דיקור ועוד, לחולים, לחולי סרטן וניוון שרירים בעיקר, ולאנשים במצבי קיצון רפואיים, על ידי מערך של כ1,000 מטפלים מתנדבים, בכל רחבי הארץ, בכל המגזרים, ולמעשה, מה-7 באוקטובר היה לנו ברור מיידית שאנחנו מתגייסים לטפל בכל מי שזקוק לנו במלחמה, שזה אומר מפוני העוטף שפונו למלונות בכל רחבי הארץ, חיילי צה"ל, אנחנו מטפלים ביחידות רבות של חיילי צה"ל. וואי, איזה פינוק, כל הכבוד, איזה מהממים. לגמרי. תחשבו רק על החוויה של לוחם, שיוצא מעזה אחרי שהוא נמצא ימים, שבועות, רצופים, בסכנת חיים מיידית כל רגע, במאמץ פיזי ומנטלי מאוד מאוד גדול. סטרס. בסטרס נוראי, לפעמים סוחבים משקלים מאוד מאוד גדולים. ממש סיטואציה מאוד מאוד קשה, שאנחנו אפילו לא מסוגלים לדמיין אותה, ומהמצב הקיצוני הזה הוא נוחת לתוך זרועות אוהבות ורקות שמטפלות בו לצילי... רפלקסולוגית שתעשה לו כל כך טוב ונעים בכל הגוף. או עיסוי, או... לגמרי, לגמרי. מדהים. לצלילי מוזיקת מדיטציה מרגיעה, זה פשוט מעבר קיצוני שמחדש להם את הכוחות בצורה פנומנלית, והתגובות הן מדהימות. והנה, יש לנו פה את שושנה, את... לנו זה עושה עוד יותר טוב. כן? זה מעצים, זה מרגש כל פעם מחדש, כל בסיס שהולכים ולכל מקום, זה פשוט... אין לתאר, זה מעצים. את רפלקסולוגית, נכון? את מתנדבת ברפלקסולוגיה. מה-7 באוקטובר את עוסקת ואת עוזרת. ספרי על המקרים שאת פוגשת. פגשתי מקרים גם לא קלים של מפונים בהוסטל, שזה היה מאוד מרגש לקבל אותם. העבירו אותם לרמלה, וזה היה מרגש. הסבירו לנו שאנחנו לא... לצרכים מיוחדים. שהאמת היא, אמרו לנו לא לשאול שאלות, כי זה לא נעים, אבל הייתה שם מישהי, איך שהיא ראתה אותי, חיבקה אותי, וסיפרה לי דברים, וחיזקתי אותה, ואז היא אומרת לי, אני רוצה ראשונה, ועשיתי לה, והיא כל כך נהנתה, וזה היה מעצים מאוד, מאוד. את לקוית ראייה? כן. את מרגישה שדווקא יש לך, הרי אומרים שאם חוש אחד נפגע, אז שאר החושים יותר מתחדדים, אז לפי דעתי את מטפלת יותר טובה. אני הייתי באה אלייך. באהבה אני אשמח. תראי, לנו בקהילה של ידי אור יש באמת אלפים של מטפלים מדהימים, מדהימים, מקצוענים ועוזרים אחד לשנייה, ומפרגנים, שזה מאוד חשוב. בטח. אני יותר מרגישה. אני מרגישה ממש כל חריץ וחריץ, אני מרגישה, אני גם, אפילו אם אני מחזקת ומטפלת בצ'קרות, אני פשוט זוכרת את הצבעים כמובן, וכל מקום וכל שאני נוגעת, אני מדמיינת איך הצבע נראה. וכל זאת עושה כמובן בהתנדבות מלאה, וכל בעזרה והשפעה, ובחיים את גם כן מטפלת ברפלקסולוגיה? אני מטפלת, יש לי קליניקה בבית, כן. אני פעם בשבוע, אני הבטחתי לעצמי, שאחת המורות שעשיתי עליה סטאז' היא אמרה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא מתנה מדהימה, את לא יודעת כמה, אז אמרתי, אם ככה, אני אשתמש בה לא רק לעצמי, לא רק לפרנסה, אני לקחתי עליי... פעם בשבוע אני לוקחת מטופלות הכל בהתנדבות שעוברות טיפולים כימיים קשים והקרנות, ופשוט לעזור להם לעבור את השלב הקשה הזה. וזה עוד יותר מעצים אותי. מדהים. והכל דרך הכפות רגליים, נכון? כן. בלחיצות כאלה שעוזרות לכל הגוף, לכל הנשמה, לכל העניין? כן, כפות הרגליים שלנו משקפות את כל מערכות הגוף. דרך כפות הרגליים
אנחנו מאזנים את הנפש ואת הגוף. אני מרגישה איפה יש חוסר, עודף, וכל הזמן מאזנת. ואני מטפלת הרבה במקרים של דיכאונות וחרדות, וגם בפיברומיאלגיה, שזה לכאבים, ומטפלת בעוד הרבה תחומים. אני למעשה, שלמדתי, אני השתמשתי, בשביל שיהיה לי יותר קל, השתמשתי ביוטיוב של צביקה רנזנשטט. עד היום אני לוקחת סדנאות, כי רפלקסולוגיה לא מספיק ללמוד במכללה, 2. פשוט צריך כל הזמן... להתעדכן. כל הזמן. אז איפה אז אתם זה עזר לי מאוד. מטפלים? איפה זה קורה? אז זה קורה בכל רחבי הארץ. מבחינת חיילים, אנחנו מטפלים בהם בבסיסי הצבא ובאזורי הכינוס. בבסיסי הצבא זה אומר, למשל, בבסיסים של חיל אוויר, אנחנו מגיעים לבסיסים בכל הארץ. לאזורי כינוס, ממש גם בעוטף עזה, אנחנו מגיעים ממש עד לעוטף. מדהים. וכן, יש כאן אפילו וידאו של החיילים. כן, הוידאו הזה קנה אותי. כן. איך התגובות? התגובות מדהימות. כן. ממש מדהימות. החיילים, כמו שאמרתי, שנמצאים בסטרס מאוד מאוד גדול, פתאום מקבלים את הטיפול הזה, שמזכיר להם שיש גם משהו אחר, שלא הכל זה מלחמה ואנרגיות קשות, שיש גם רוך וטוב. מוריד לחץ. מוריד לחץ, מחדש כוחות. גם באים לרעננה משהו קצת? יש לנו יום טיפול ברעננה. אוקיי, אולי נבוא, בכל זאת. גדול, יפה. תודה רבה. אני אשתף שבפעם הראשונה זה היה באשדוד שהלכנו, ועוד לפני שנכנסו לעזה. זה חיילים שהתאמנו לקראת הכניסה לעזה. וואו. ואחרי שסיימתי, הוא פעם ראשונה בכלל חווה מה זה טיפול רפלקסולוגי, וזה העצים אותו, והוא תפס לי את היד ואמר לי, תודה רבה, עכשיו אני מוכן להיכנס בהם. ואני פשוט, כולי הייתי צמרמורת ובירכתי אותו, מדהים. אין שכר יותר גדול מזה. בהחלט. מסכימה. הדס ושושנה. כמו שאפשר לראות בתמונות, אנחנו מטפלים בחיילים לא רק בזמן הלחימה, אלא גם בחיילים שנפצעו ומאושפזים בבתי חולים ובמחלקות השיקום. מקבלים מאיתנו טיפולים מסורים, גם כן, הכל בהתנדבות מלאה. מדהים. עמותת ידי אור, כל הכבוד על העשייה, כל הכבוד לכם. אבל הדס, באמת, הדס היא מפיצה אור בכל העולם. היא נותנת לנו גם סדנאות של העשרה. מקסים. שזה מהמם. כל הכבוד להדס. הדס, תודה רבה לעמותה ידי אור. עמותת ידי אור, בראבו. תודה רבה על הידיים ועל האהבה.